אם הוא חייבים להופע שלבתי את המקום של דמויות הפעולה והקולנוע. היום אני הולך להציג לכם את הסרט הסופר וילנס הגדולים בקולנוע. רגע, מה? נדב, אתה באמת עושה את זה עוד פעם? לא, זה לא בדיוק אותו דבר, זה כאילו מה שמאפיין זה סופר וילנס שמבוססים על קומיקס. ברשימה הזאת ייכנסו 10 נבלים שבמקור היו בקומיקס והם היו בסרטים, אז הכנסתי אותם לכאן ומתחילים.